ברחובינו עצר גר נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר. איש אינו בא לקנות ואין איש מבקר, ושנתיים שהוא כבר אינו מנגר. והוא חלום אחד נושא בליבו, לבנות כיסא לאליהו שיבוא, על כפיו אותו יביא לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים צופה הוא שיזכה לו, על סודו שומר ומצפה לו, מתי כבר יגיע היום. ברחובינו עצר גר סנדלר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר. מדפיו הריקים מלאים באבק, כבר שנתיים מונח המרצע בשק. והוא חולם כי נעליים הוא תופן, כן על הרים ינבו רגלי המבשר, על כפיו אותן יביא לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים צופהו שיזכה לו, על סודו שומר ומצפה לו, מתי כבר יגיע היום. בירושלים ישנו איש לגמרי לא צעיר, שבנה הרבה בתים בכל פינות העיר. הוא מכיר כל רחוב, כל סמטה, כל שכונה, הוא בונה את העיר כבר 70 שנה. והוא חולם כי כמו שאת העיר בנה, יניח לה מקדש את אבן הפינה, על כפיו אותה יביא לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים צופהו שיזכה לו, על סודו שומר ומצפה לו, מתי כבר יגיע היום. מתי כבר יגיע?